הוא קנה אותם בזול, הן היו מלאות בחול, הוא ניגע אותם בספיר כל שעתיים, האכיל אותן מרק, כשהגיעו הוא שתק, הוא לקח אותן לסרט כל יומיים. אבל יום אחד הוא קם, עדיין מנונה, חיפש למגפיים בארון, ובמקום שהן היו, רק 4 נשארו, שסיפרו לו את הכל בהיגיון. שנעליים קונים מהר וגרביים לא חסר, אך מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותם כעת. תגדי תגדי יחף, מצונן וגם עייף, וכולו מודע לעומק הצרה. כששאל עובר משב, אם ראה את מגפיו, רק מתוך נימוס משמיט את התשובה. ברוך טל בכפר בעיר, במצב מאוד שביר, הדיפרסיה במוחו השתוללה. כשפנה חסר אונים, למדור חיפוש קרובים, התרגז עליו בקי בקבלה. נעליים קונים מהר וגרביים לא חסר, אך מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותם כעת. ליד חווה, שם מילת המניעה, הוא גילה עקבות שלא נעשו מזמן, ופתאום בין השיחים הוא שמע שם לחשושים בזרועות, בחור אחר ראה אותה, לא ידעו מה לעשות, אם לצחוק או רק לבכות, מה שלא יהיה הוציא את המטפחת, ואת ההוא לצד בפח ושלף את האקדח שירה עליו כדור אחד בפחד. נעליים קונים מהר וגרביים לא חסר, אך מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותם כעת. אז ההוא אמר סליחה, הוא קיבל את הסליחה והלך הביתה בלי לעשות חוכמות, ומאז ועד היום גם בגשם גם בחון הן תפורות אצלו ישר לעצמות. נעליים קונים מהר וגרביים לא חסר, אך מגפיים ומכנסיים שתמיד קונים קומפלט, קשה מאוד להשיג אותם כעת. ואם אתה לא מאמין תשאל את